אני מאוד מבקש את אנשי שלומנו היקום, תלמיד ההיכל הקודש. אתם הילדים שלי, אתם הבנים שלי, אתם הבנות שלי. מה אבא מניח צוואה לבן, לבת? אני רוצה את הכי טוב שלך. בני, ביתי, אני יוצא מזה אוילום. ואתם נשארים בזה אוילום. תאמינו שאני רוצה את הטוב שלכם. עברתי בחיים משברים וגלים ואני יודע מה זה רע. ולכן אני רוצה להציל אתכם שאתם לא תגיעו לרע הזה. ולכן אבא מניח צוואה לבנים שלו, לבנות שלו. רק מה שטוב למעלה. תתארו לעצמכם, אני מדבר עכשיו מהשמיים, מלמעלה. אני כבר שמה. ואני אומר לכם, פה למטה, הדבר הראשון לשמוח, שזכיתם לברות מזרע ישראל ולא עשני גוי כגוי הרוצויס. תשמחו אם שלא עשני גוי. זה השמחה הכי גדולה שיש לנו לשמוח. רבינו אומר, ספר המידס, אוי שמחה,